הזה, אולי רונן יסביר לנו, אני מקווה שהוא גם יגיד לנו בסרט, לפני טרפות, איך המטילות חיות. לפי דעתי, המטילות הן ממש רובן טרפות. והביצים של תרנגולות טרפות אסורות באכילה, הביצה של טרפה היא טרפה גם כן. אז יש מכשול הלכתי רציני, ממש, שאי אפשר לעבור אותו. הרב, רוצה להוסיף לזה עוד איזושהי קומה. אני בזמנו שמעתי את זה מהרב וייטמן, על כך שגם מתן הזריקות שנותנים לבקר, לא פעם ולא פעמיים, מייצר מציאויות של טרפות. זה דבר קטן. זה דיברו על זה בשנות ה-50, זה נכון, אבל זה דבר קטן. אני שמעתי את זה ממנו שנים בקרות, אז אני לא יודע איפה זה עומד היום. לעומת מה שנראה באתר של אנונימוס, ואני מקווה שרונן יוכל להראות לנו גם כן, הדבר הזה הוא כלום, הוא הרבה יותר גרוע, המצב הרבה יותר גרוע. כן, אבל הרב שבתאי, אתה דיברת על צומת גידים, דווקא השנה יש בעיות, בשנה האחרונה, שנה וחצי האחרונה, יש בעיות מאוד קשות של צומת גידים, והמון המון טרפות דווקא על הנושא הזה של צומת גידים, וזה קשור לגוף המעוות של החיות ותעשיית הבשר דווקא, כל שנה זה הולך ומחמיר, העיוות הגנטי הזה, כי מצליחים להביא את הגנטיקה שלהם למצב שהם גדלים יותר מהר, בזמן יותר קטן, עם אותה כמות מזון בערך. יופי, אז תדבר על זה. זה בעיה מאוד קשה ורלוונטית ממש עכשיו, זה מדברים על זה המון בתעשייה בשנה האחרונה. כן, אבל את זה רונן, את זה יתפסו, כי יעלו על זה, כי העופות באים לשחיטה, אז מי שיחליט פעם אחת לבדוק את זה, יעלה על זה, על המטילות אף אחד לא יעלה. בכלל, אף מפעל כשרות לא רואה את המטילות עד כמה שאני מבין. נכון. הוא לא מכיר את המטילות, הוא לא רואה את העיניים. נכון, רונן? כן, לא ידוע לי על שום ביקורת שקשורה לכשרות בלולים. אני בכלל חושב שהרי הכשרות בלולים של ביצים זה משהו... יש... אני קראתי בזמנו שבכלל אין כשרות לביצים, כלומר זה לא מוצר... נכון, כולם חושבים שביצים זה כמו פולי סוי. כן, בדיוק. רק לבדוק את הכל. מה אתה אומר? רק לבדוק שאין דם, זה הכל. אנשים לא חושבים על הביצה הטריפה. הם לא חושבים על העניין הזה. אבל השאלה היא, האם גם אפשר לתת במה, כי אני לא רוצה שזה ייראה חד צדדי. אני עכשיו אומר את זה בעיניים של התקשורת. זאת אומרת, שלא יבצר מצב שצולבים כל מי שבא ואומר שהוא בעד אכילת בשר. רגע, גם להכיס, בסדר? אבל אני אגיד לך, לכן אני חושב שבמבנה צריך גם לתת לאנשים שהם בעד אכילת הבשר ובעד אכילת כל יתר הדברים, לתת להם את האפשרות להגיב למה שאתה אומר, הרב. אז אני אומר לך, לכן הזמנתי את הרב שלמה אישון מרעננה, שהוא אוכל בשר, והוא, דיברתי איתו על הדבר הזה, חבל מאוד שהוא לא איתנו הערב. רולי, אתה שלחת מייל שהתקשרו אלינו? אני עכשיו בקשר עם הרב אישון להתקין את התוכנה, עוד שתי דקות תהיה לנו. אוקיי, אז עכשיו הרב אישון יהיה איתנו, הוא רב של מערב רעננה, החלק העני של רעננה, אבל הנקודה היא שהוא, אין, העמדה שלו מבחינה הלכתית היא טובה מאוד לנו. הוא אומר שצער בעלי חיים זה דבר גמיש, צער בעלי חיים מול תועלת האדם, אפשר להגיד נו, אבל טריפות, אין דבר כזה, טריפות זה איסור מוחלט. אז עכשיו הנקודה הזאת, אני לא יודע איך שאפשר יהיה להגיד עליה. אני חושב שנגעת בנקודה מהותית, והיא ההבדל בין ה... כל בסדר. שומעים אותי? כן, אני חושב שנגעת בנקודה מהותית, וזה ההבדל בין הציוויים ההלכתיים במובן הטכני שלהם, לבין מובן המשמעות של צער בעלי חיים, והדברים לא תמיד בהכרח באים בהתאמה אחד לשני. למשל, אני אתן דוגמה. אני לפחות לא מכיר פרשנות הלכתית שאומרת, אני כמובן מבין קטן מאוד בהלכה, אבל שאומרת למשל שכיוון שחותכים לתרנגולות את המקור כשהן מפרוחות, אז הדבר הזה הוא מהווה צער בעלי חיים ואסור לאכול את הביצים. עכשיו, על פנה אפשר להגיד, עבר מן החי הרי זה אכילה, זה חיתוך בעצם של חלק מבעל החיים והאכילה שלו. גם פה יש חיתוך שלא אוכלים את החלק הזה, והבעלי החיים האלה לא לאכילה, הם להטלה של ביצים. אבל מבחינת העיקרון, לא הטכני, אלא העיקרון שעומד מאחורי עבר מן החי, אפשר לטעון גם כביכול שהוא חל
על כל אותם בעלי חיים שמבצעים בהם מה שקרוי בעגה החקלאית, מה שקרוי במסמך של משרד החקלאות, השחטת גוף. וזה דבר נפוץ מאוד בכל התעשייה, לא רק בתעשיית הביצים. אני יכול לתת עוד דוגמאות. אז השאלה על כמה באמת העניין הוא טכני, או שאנחנו גם נכנסים יותר עמוק ומרחיבים את הפרשנות ההלכתית שלנו. אז זה המעגל הנוסף שלקחתי על עצמי. אני טוען שבקשר למה שכתוב, אגב, במשק המסורתי, גם חתכו דברים לבעלי חיים, סרסו שברים, וחתכו זנב לבעלי חיים, כדי שלא, מסיבות שונות של נוחות. אבל, ועל פי הלכה אסור לסרס בעל חיים, ואתה יודע שזה בעיה עצומה עם חתולים עכשיו. אבל הנקודה שאני רוצה לדבר עליה היא בדיוק הנקודה הזאת. הטיפול בבעלי חיים שמשתקף בהלכות טריפות. לא רק בהלכות טריפות הטכניות. זה סגירת המעגל, אני אדבר בסוף. וזאת הנקודה, בדיוק את הקלט על הנקודה שעליה אני רוצה לדבר, אבל אני לא אלך עד כדי כך למה שאתה אמרת, כי זה עלול, זה מטרה קלה להתקפה מצד אנשים שיגידו, כן, הם מבלבלים את המוח, כל מה שהם אומרים זה ככה, זה באוויר. אז לכן אני אדבר, אנחנו נדבר באופן יותר ריגורוזי על ההלכה. כמו שלגבי מה שצוריאל אמר, אני לא חושב שניתן יהיה כמעט להגיב על מה שנורא. כי אם, לפי דעתי, רונן, אם אתה יכול בימים הקרובים לבדוק, אם אתה הרי אדם שמצוי בעניין, אם יש איזה השגחה על ביצים, אני כמעט בטוח שלא. והתיאורים שלכם, איך שעופות לביצים, איך שהתרנגולות המטילות חיות, לא יכול להיות שהן בריאות. אין ספק שהן לא בריאות. אני אתן לך רק דוגמה קטנה. נעשה מחקר, אומנם לפני הרבה זמן, אבל באנגליה, לגבי אחוז השברים. מסתבר שכשמוציאים את התרנגולות המטילות מהכלובים, בגלל שהן שנתיים כמעט לא זזות, וכל הסידן הולך בעצם לקליפות של הביצים. הרי הם עברו טיפוח גנטי להטלה אינטנסיבית, במקום 20-30 ביצים בטבע, מעל 300 ביצים בתעשייה, העצמות מאוד חלשות. ובאותו מחקר, עשרות אחוזים סבלו משברים. אז יכול להיות שזה קצת פחות מעשרות אחוזים, זה מחקר די ישן, אבל כמעט כולם סובלות מאוסטיופורוזיס מאוד קשה, אותה מחלה שמבוגרים, בני אדם, לצערנו גם סובלים מן הדלדול עצם, והרבה מהם פשוט משברים בעצמות, איך שמוצאים אותם, העצמות שלהם לא מחזיקות. אבל אני יודע שמאכילים אותם סידן, מאכילים אותם קליפות של ביצים, את המטילות. מאכילים אותם באיזושהי תערובת, שאמורה להיות עשירה בסידן, אבל עדיין, עצם העובדה שכל הסידן זורם כל הזמן לקליפה של הביצה, וההטלה היא הטלה שהיא מאוד לא טבעית, הדבר הזה גורם לדמידול מאוד קשה של העצמות שלהם, וכמעט כולם סובלות מאוד לפורוזיס, בעיקר לקראת באמת סוף חייהן, הרי אחרי שנתיים, תפוקת הביצים יורדת, ואז מחשמלים אותם בעצם למוות. יש לך את ה... זה נמצא אצלכם באתר? או אתה יכול לשלוח? בטח. אז אני רוצה, אז אם אתה יכול לשלוח לי את זה, בוא, אתה שמעת את זה, צוריאל? כן. אתה יודע ששבורה זה טריפה, עם הרגל שבורה, עוף טרף. אז יש לנו פה ממש, אתה יודע, תעשייה שלמה, שהיא מתחת לרדאר, שאף אחד בכלל לא חושב שיש בעיית קשות. עכשיו, אני רוצה להעלות שיש להם. הרי הסלמונלה היא לא דבר שעוזר להם, גם אתה... צוריאל, אתה צריך לראות את האופן שמטילות נראות, אני אומר לך, אני לא יודע אם תאכל ביצים מפעם. אתה תצטרך לעשות טיהור חלומות בשביל לאכול ביצים. רונן, אתה תוכל להראות את זה? כן, בטח. תראה, אני, אם תרשה לי, אני אשים סרטון של 5-6-7 דקות, ואני אוכל לראות את כל הפרקטיקות המרכזיות, ואני מדגיש החוקיות, אני לא הולך להראות מתעללים ואנשים כאלה שעושים, הכל רק לפי החוק ולפי התקנון של משרד החקלאות, ואפשר להראות בעצם גם החיות המטילות, גם חיתוך מקור, גם פרקטיקות אכזריות כמו גביסה של אפרוחים למוות, כל הדברים החוקיים בעצם שאנחנו יודעים שהם שכחים בתעשייה וקיימים. אז גביסה, אז אני לא הייתי מחבר את זה, לפי המעגלים שאני אומר, העניין של גריסה למוות וחיתוך מקור, זה ביצר בעלי חיים המוסרי. כן. אני חושב שהשאלה של המטילות, זה כבר בעניין של ההלכה הריגורוזית, שעם זה אי אפשר להתווכח בכלל. זה יהיה דבר שאתה יודע, לאנשים לא יהיה מענה לפי דעת. צוריאל, אני לא מכיר אם אוכל לדבר על זה. הרב טיילור הסכים לדבר, אם יצא לו לדבר על הדבר הזה, הוא הסכים לייצג, כמו שאתה אמרת, את ההלכה המסורתית. אוקיי. אתה יודע שיש לו ידע עצום.
כן, כן. משהו, הוא אנציקלופדיה מהלכת. עכשיו, הדבר הזה, אני חושב שהוא דוגמה למה שאתה אמרת, אנחנו חושבים שהביצים באות בתבנית, שהם נולדו שם. אני חושב שגם, רונן, אתה לא צריך לפחד מהנושא הזה של סרטונים ארוכים, יהיה מספיק, מספיק דיבורים ומספיק טקסטים, ואני חושב שלדבר על או לראות את, זה אף פעם לא אותו דבר, ולכן חייבים, ואני אמרתי את זה גם לרולי ואמרתי את זה גם לרב שבתאי, חייבים כמה שיותר לגוון את זה, כי אני לא בטוח כמה אנשים יהיו באמת מודעים לדבר על לעומת לראות את, זה דבר אחד. הדבר השני, וזה אני רוצה ככה קצת לעורר נושא למחשבה, מי קהל היעד של הכנס הזה? האם קהל שהוא דובר במרכאות הלכתית, ואז הדברים האלה מבחינתו אמורים לזעזע אותו, או האם זה אוכל הבשר הסביר, או האם אנחנו באים לתת גם איזה רוח גבית לאנשי אנונימוס, שזה יכולה להיות גם איזושהי אמירה מסוימת. וזה, אני חושב שברגע שנדע גם מי קהל היעד שלנו, אנחנו נוכל גם לדעת איך אנחנו בונים את המבנה של היום, וגם את איזה דגש שמים, על איזה תכנים. אני אגיד לך מי קהל היעד. קהל היעד זה קודם כל אנשים לא שיבואו לאולם בק, אלא שיראו את הסרט. עכשיו, אנחנו נעלה את הסרט לאתר שלנו. אנחנו אגב בונים אתר עכשיו באמת מתקדם וטוב. הקהל הוא כל הקהלים, קהל הלכתי, שהמעגל האחרון יהיה חשוב לו, קהל של אוכל בשר, שהדבר הראשון שרונן ידבר, אתה זוכר, דיברנו צער בעלי חיים, דיברנו על פסיכולוגיה וחינוך, דיברנו על טריפות, ואני אנסה לחבר את הכל ביחד. אז אני חושב שבדיוק הכוונה לכל הקהלים האלה. אוקיי. אני לא רוצה לתת רוח גבית לאנונימוס, לא כי אני חושב שהם לא בסדר, אלא מכיוון שאני לא רוצה שזה ייראה כמו איזה פריקי, איזה דבר שהוא תנועת שוליים, שמה שאנחנו מדברים זה, כן, המשוגעים האלה אומרים, בסדר, כבר נפנפו אותם. גם ברגע שאת אחד, ברגע שאת אחד צדדי, אוטומטית אתה מחדיש את הטענה שלך. נכון. אם אתה אומר שכל מי שאוכל בשר צריך לצלוב אותו, אז ממילא אין אף אחד לא יוצא לשמוע אותך גם אם אתה אומר דברים של טעם. גם אם זה נכון שצריך לצלוב אותו. אנחנו צריכים לדעת איך זה הולך לעבוד מבחינת סדר דברים. איזה סלט... אוקיי, מה עם הרב ראשון הוא? רולי? איזה סרט מקרינים באיזה שלב של היום? אבל אני צריך בשביל זה את הרב אישון ואת גברת בן דוב. לא, אני שואל מבחינת רונן. רונן הוא כל הזמן, רונן, אתה תוכל להיות איתנו, אני מקווה, לאורך כל הכנס. כן, אני אוכל, אגב, אני בדקתי לגבי הדיאטנית שאמרת, שיש לי דיאטנית שיכולה לבוא ולדבר. דיאטנית מתמחת. אבל אני צריך לדעת באיזה שעה, טוב, העניינים הטכניים זה אני מניח... זהו, רולי, לפי דעתי רולי צריך להתחיל לייצר פה איזה מסמך של גוגל דוק, של מי ידבר מתי, ונתחיל לעבור לבעיית החלטות. אני אשתף אתכם במסמך עכשיו. אז רגע, לא, לא, תעשה שייר סקרין. אוקיי. אני צריך לסגור את שלי? לא. לא, אבל תראו, רבותיי, אני פשוט, אתם כולכם בבתים חמימים, אני עומד בחוץ. אוקיי. אני עומד לצעד עליך. אתה קופה מקור, אנחנו לא רואים את זה, לא רואים עליך. אני עומד, אבקש מעמד של תרנגולת כדי שתרחמו עליי. כן. אני חושב שהסרטון שלי צריך להיות על ההתחלה. כלומר, על ההתחלה צריך לבוא, לשים את הדברים על השולחן, מבחינת המידע, הידע, זה לא סותר, זה לא סותר, אפשר לעשות סרטון בהתחלה, אפשר גם לשים איזה משהו משמעותי. אני גם אמרתי, איזה סרט דוקו גם של 40 דקות, גם אפשר. רואי, מה שצוריאל חושש, שהדברת תרדים את האנשים וגם את הצופים. כן. אז לחלק את הסרטים ככה, למנות... נו, רולי, מה קורה שם? אתם רואים? רואים רק את המסמך. אז שימו לב... אנחנו רואים רק את המסך איפה של ה... אתם רואים את התקליט?
את רשימת רוני, אנחנו רואים רק את... או. כן? היה זה נעלם. אתה רוצה שאני אפתח את זה? לא, אתה לא מצליח לפתוח את זה. אני מציע שאולי נשחרר את צוריאל, אחרת נראה לי הוא יקפה מקור, ו... חבל, אנחנו צריכים אותו לכנס, אנחנו צריכים אותו לכנס. הוא יתחיל להטיל ביצים. טוב. אני אעשה שרסקין, אפילו זה במחשב שלי, בסדר? אז אני מתנתק מכם, בסדר? רגע, אתה צריך לדעת מה יקרה בכנס, לא? בסדר, אז אני אקבל מרולי. אני אקבל מרולי ואני אתן את ההערות. בסדר? תודה רבה. להתראות. להתראות, להתראות. וצריך לראות מה קורה עם הרב אישון, רולי. הוא מנסה עכשיו להתקין את זה. אני, הדיאטנית הזאת יכולה רק בבוקר. זאת אומרת, היא לא יכולה אחר הצהריים ערב. השאלה אם אפשר להכניס את הבלוש ככה שהיא תדבר בבוקר. יחסים את הבוקר. כלומר, עד אחת, עד אחת, היא יכולה עד אחת, משהו כזה. אז היא צריך לסדר את הרעיון מחדש. בסדר. תנסה. נו, מה קורה? מה קורה לגבי מה? התוכנית. אז אמרת שאתה עושה שר. בסדר. חשבתי שאתה אומר שלא. רק שנייה אחת. אוקיי. רואים את זה? תגדיל. תגדיל, תגדיל, תגדיל. קונטרול סקרול אפ. אני יודע, אני יודע, אני יודע. אגב, אני חייב להגיד לגבי הפסוק שם, אין שמחה אלא בבשר ויין, שלפי ההרצאה של אסא קיסר, בעצם המשפט הזה הוא רק שבית המקדש קיים. כשבית המקדש לא קיים, אז אין שמחה אלא ביין. זה כמובן קטונתי מלפרש, כי אני רק אומר גם שהוא אומר. אני לא חושב שאנחנו נקרא לזה כך בסוף. אין שמחה אלא בבשר, אני חושב. אתם מצליחים לראות את הכיתוב? כן, כן. אוקיי, אז עכשיו, הרעיון הוא כך, אתה רוצה שאני יכול להעביר את הדיאטנית ל... אתה רואה מה שהולך פה. אתה תדבר, תדבר דגנית בן דוב. רגע, כמה זמן זה אני מדבר פה בהתחלה? כמה זמן נתת לו, רולי? זה חצי שעה לשנינו, לי ולפרופסור שפרבר. אז זה רבע שעה, רבע שעה, או שאיך זה, איך זה עובד? זהו, לא, לא, לא. הוא ידבר מקסימום 10 דקות. ואני 20 דקות, אוקיי. עכשיו, שוב, אני מציע שלא תמכור את כל מרקולתך שם. אתה יודע, צריך להחזיק את הקהל ער גם בהמשך. Okay. עכשיו, ככה, יש לנו דוקטור דגנית בן דוב, אני לא יודע מה שהיא תגיד, ולכן צריך לתאם, צריך לדעת על מה היא תדבר. ויש לנו שלוש תגובות על צער בעלי חיים, שאני חושב שיגידו, לדעתי, זה יהיה מאוד מאוד שמרני. זאת אומרת, זה מה שצוריאל רצה. זה יהיה, איך אומרים, האמירה השמרנית. אבל זה לא מוגזם לתת שלושה כאלה? זה לא שלושה, זה לא בדיוק. וחוץ מזה זה טוב, אז אנחנו שמענו אותם, ואתה יודע, ויצאנו ידי חובה. אוקיי. ואנחנו נקה בהם אחר כך, אבל קודם כל לפחות שמענו אותם. כן. השאלה היא אם את הדיאטנית, אתה יודע, זה יוצא מן הכלל, רולי, נעשה אותה לפני פסיכולוגיה וחינוך, זה מאוד מתאים. לקשור אותה לפסיכולוגיה וחינוך. זה ממש טוב, אתה במיוט משום מה.
אז נשים אותה בפסיכולוגיה וחינוך, ועכשיו טריפה בתעשיית... בשעה 12 אבל, בשעה, כי היא, היא יכולה עד אחת כזה, אתה יודע, ב-12 נשים אותה. בסדר, אז ב-12 כזה, כמו שאתה אומר. אוקיי. עכשיו, אנחנו פשוט נחליף אתכם. זאת אומרת, אתה רונן בר ב-12 ו-20, אתה יודע מה, אולי ננסה לנווט את ההפסקה טיפה אחרת, ואתה תדבר אחריה. אין לי בעיה, אבל אני חושב ש... תראה, אני מבין את זה שאתם רוצים שאני אדבר אולי יותר מפעם אחת, אבל זה אולי קצת בעייתי שיש לי 20 דקות ואז עוד 10 דקות. עדיף, אם כבר, שיהיה לי 35 דקות רצוף, שאני אוכל לבנות איזשהו טיעון באופן קצת יותר מפורט ורציני. 20-10 זה קצת... לא, לא אכפת לי, תראה, זה לא הבעיה שלי, זה הבעיה של צוריאל, שהוא טוען שאנשים יירתמו מדיבורים. נכון, אבל אצלי זה גם סרטונים, תראה, אני חושב בוא נגיד 30... לא, בגלל שאצלך זה סרטונים, אתה החלק, אתה על תקן תכנית הפרור שמחזיקה את הקהל ער. סליחה, אני יודע שזה לא יהיה בידור בכלל, ושזה... זה בידור. אני ראיתי את הסרטים שלך, וזה... קשה לישון אחר כך. פשוט קשה קצת לבנות טיעון בזמן מאוד קצר, כזה, כן? לא אכפת לי, בסדר גמור. אני יכול לתת לך 35 דקות בהתחלה, ואחר כך תן לנו עוד 10 דקות אחרי צהריים, לחלק של לחת, משהו כזה. בסדר גמור, אין בעיה. אחלה. יש לך שפע של חומר, יש לך ים חומר. באמת יש בדבר הזה ים חומר. כן, כן. אוקיי, אז את הדיאטנית, היא תהיה החלק היותר מעניין לפני פסיכולוגיה וחינוך. רולי, אתה שומע? אתה במיוט, אז אני לא שומע אותך את התגובה. אני עם הרב ישון לרגע. עם הרב ישון? אז רק שנייה, רולי. אני רוצה שתקלוש את הרב ישון. בשמחה. בוא אני אספר לך איך אני אוהב לחלק, שבהרצאות שאני עושה, אני פחות אוהב את החלוקה לתעשיות, כי זה קצת משעמם. מה קורה בעופות, מה קורה בביצים, מה קורה בבשר. אני אוהב לדבר... זה כאילו אתה בשוק. כן, כן, ואני עובר בין מוצרים. אני אוהב לדבר על דברים רוחביים. ואפשר אולי לחלק לשלושה חלקים, או לדבר על שלוש נקודות שהן בעיות רוחביות בתעשייה. דבר ראשון באמת זה גוף מעוות. זה מה שרואים בתעשיית הבשר, בתעשיית הביצים. אחד המספרים הכי מזעזעים לדעתי זה כמה... תרנגולות לבשר לא מגיעות בכלל לשחיטה, זה 18 מיליון. זה אני צריך, זה חיוני גם לדיון בטריפות. בהחלט. זה נקר חיוני ממש. אגב, אתה צריך לדבר על זה ככה, להדגיש את הדבר הזה. כן, תרנגולים גם שאנחנו מצילים משחיטה, אתה רואה שהם לא שורדים הרבה, למרות שנותנים להם טיפול וטרינרי, ומה שאתה רוצה נותנים להם, רובם לא שורדים, בוודאי לא יותר משנה. מה זה נקרא לא שורדים? מה האריכות החיים של תרנגול בכלל? תרנגול בטבע יכול להגיע גם 8 שנים, אני לא טועה, או 10 שנים. אני אבדוק את זה, אבל הם מגיעים להרבה זמן. הם מגיעים להרבה זמן. למספר גבוה. ואלה שאתם מצילים? אין מצב שהוא עובר את השנה וחצי, במקרים מדהימים, אבל הרוב הם מתים תוך כמה חודשים. ספורים, אפילו פחות. כי עוד פעם, הגוף מתנפח, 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 וזה אחרי שעוד נותנים להם טיפולים. אתה רואה את הגוף, ובשלב מסוים לא יכולים לזוז. עכשיו, זה גם מה שקורה בלולים. הרי למה מתים כל כך הרבה? 18 מיליון, משהו כמו 7% בערך. זה קשור לעיוות הגנטי הקשה שלהם בעצם. הרבה מהם, אתה יודע, אם אתה מתקרב ללול שבוע ככה לפני ששוחטים אותו, לול שהוא בימים האחרונים שלו, אתה רואה שהם פוחדים ממך, עופות בורחים, יש כאלה שמדדים בקושי, יש כאלה שתקועים במקום. פשוט תקועים במקום, לא יכולים לזוז. וזה מאוד מתחבר לי לטיעון שהוא אולי הטיעון הנפוץ ביותר שמגיע מאנשים דתיים לנושא של צער בעלי חיים, אומרים, השחיטה הכשרה היא כל כך שומרת על צער בעלי חיים, כל כך הורגת את בעל החיים מהר, אבל הם בעצם לא יודעים שיש מיליונים שלא מגיעים בכלל לשחיטה, והם מתים באופן הכי נורא שאפשר לתאר, גוססים פשוט למוות בלול, מרעב, מצמא, ממחלות, ממיימת, מכל מיני דברים, לא לדבר על השמדה של אפרוחים, לא לדבר על תרנגולות מטילות, שאף אחד לא הורג אותם בשחיטה כשרה, מחשמנים אותם למוות. נכון, ואף אחד, כמו שאמרתי, לא רואים אותם. הם השקופים האמיתיים פה. כן, לגמרי. אני גם מתחבר לביטוי הזה שקופים, הם הכי שקופים. אין יותר שקופים מבעלי החיים במשקים. אז תגיד לי, מה עם דגנית בן דוב? יש לך מושג מה שהיא תגיד?
לא, צריך לשאול אותה, אני מניח שהיא, אני לא יודע אם יש לה רצון להציג מה משרד החקלאות עושה, אני חושב שהיא תציג את זה. אני עדיף לי אם היא תהיה שמרנית, זה יהיה טוב. תראה, אני חושב שדגנית תציג את המורכבות שבעסק הזה, כן? היא תגיד, תראו, הציבור רוצה מצד אחד בשר זול, והוא רוצה את זה, יוקר המחיה וזה, ומצד שני הוא רוצה שיתייחסו לבעלי החיים טוב. הדברים האלה לא עובדים יחד. והיא צודקת, לא יעזור כלום. לא עובד יחד, איך שזה הולך ביחד, זה מה שנראה לי שתגיד. מצוין, מצוין. ואז אחרי ההפסקה תבוא הדיאטנית, והיא תדבר על זה שאת, כמו שאתה אומר, אם היא תגיד שאכילת הבשר מזיקה, ואז ידברו, השאלה אם אתה תרצה לדבר אז, או שאז דברו בני קוזלובסקי ודני גוטלמאכר, בעניין החינוכי והפסיכולוגי, ואחר כך אני אהיה מוכרח אותך לפני הדיון במה שקורה, בטריפות. אז אני יכול למחוק אפילו את דגנית בנדוב בקטע הזה, ולהכניס אותך במקום. לגבי ה... תתרכז יותר בנקודה שאתה אומר לי עכשיו, בזה שאין תוחלת חיים ארוכה לא למטילות, שהמטילות מטילות עד שהן מתות כמעט. כלומר, בוודאי יש אחוז גבוה של ביצים שהוא מעופות גוססי, שהם כבר קרובים למוות. כן, גם מטילות, במשך שנתיים, אני לא זוכר את אחוז התמותה, אני אבדוק את זה, זה נראה לי בסביבות ה-20%, משהו כזה, 15-20% שלא שרדות השנתיים האלה בכלובים. ומתות בעצם בתהליך, כמובן עושים להם גם ערבה אחרי שנה. מפסיקים את האוכל לשבועיים, יש כאלה שמתות גם בזמן הזה של הערבה, ומי שחוזרת לאכול, מטילה ביצים בעצם יותר, מטילה יותר ביצים, או יותר נכון, מטילה ביצים יותר גדולות, ולכן בעצם עושים את העניין הזה של הערבה. אז אולי, רולי, תקשיב לי, אתה גמרת עם הראשון? או, הנה הראשון מצטרף אלינו. בוא נראה, הראשון. יכול להיות שאין לו שם, שהוא מדסקטופ, אז הוא שומע אותנו. הראשון, אבל הוא לא יכול לדבר? הוא יכול לשלוח... הראשון, אתה שומע אותנו? הוא יכול לענות בצ'אט. הוא יודע? כן. אם אתה לוחץ למטה, יש לך צ'אט, ואז אתה יכול לענות לכולם. בסדר, הוא שומע. שומע? לא, לא, הוא שומע, הוא הצליח להיכנס, הוא שומע. אוקיי, הרב אישון. הוא גם רואה? כן. אוקיי. אז הרב אישון, מעליך זה רונן בר, שהוא בעצם... הוא זה שסיפר לי את כל הסיפור. ממנו אני מכיר את הסיפור. יש לו סיפור מזעזע לספר. מעליו זה דוקטור ישראל בלפר, עוזר אמיתי וראי במכון הגבוה לתורה, ואני שם... עכשיו, המסך הוא בשר, הוא רואה את המסך? כן. אז פה פחות או יותר תוכנית הכנס, ורונן בר יש לו צילומים, סרט להראות, מה שהוא קורא לו דרך כל בשר, והדבר הראשון יעסוק בצער בעלי חיים, וזה יהיה פחות או יותר הרמה להנחתה עבורך אחר כך, אני מניח שכל הדוברים יגידו צער בעלי חיים, צער בעלי חיים, ואנשים רוצים לאכול בשר, והרצון שלהם לאכול בשר קודם לצער בעלי חיים. אחר כך תהיה הפסקה, אחר כך פה בקטע הזה של 12 ו-20, אני רוצה להכניס, או 12, אני רוצה להכניס דיאטנית, שתדבר על ההשפעה של אכילת בשר על הבריאות, האם באמת זה צורך לאנשים לאכול כמויות של בשר כמו שמייצרים היום. אחר כך רונן, לא, את רונן אני זורק משם. אחר כך ידבר מני קוזלובסקי במחלקה לפסיכולוגיה על אכילת בשר, עמדות בעד ונגד, והרב דני גוטלמאכר בישיבת מקור חיים הכין תוכנית חינוכית לתלמידים בתיכון לגבי אכילת בשר, הוא ידבר על הרציו של התוכנית. עכשיו, בקטע השלישי, מציאות והלכה, אנחנו נוציא את דגנית בנדוב. יכול להיות שהרב, אני מקווה שהרב נחמיה טיילור ידבר, אז הוא ידבר על שחיטה וטריפות. אבל לפני כן,
הקטע של רונן בר יעבור לפה, יעבור אחרי הפסקת צהריים, ואני רוצה לדבר על מכשלה עצומה שגיליתי תוך כדי ההכנה לכנס. זה הביצים. אתה יודע שביצה של טריפה היא טריפה, וכפי שרונן יראה לנו, אפילו שנעזוב את העופות לבשר, לפחות את העופות לבשר השוחטים, או מי שבודק רואה אחר כך, ואפשר לומר, אתה יודע, רואים אותם, בודקים אותם, למרות שגם זה לא משהו, והייתי רוצה שהרב טיילור ידבר על זה, אבל את העופות המטילות החלטנו שהם השקופים האמיתיים של דרי. ואותם אף אחד לא רואה, הם מתות תוך כדי עבודה, שום משגיח לא רואה אותם, והם ממש בחשש עצום של טריפות, יש תמותה, ויש שברים, הם סובלים משברים ברגליים, כמעט מהתיאור של רונן שמעתי, כמעט כל אפשרות לטריפה שקיימת, אז יש שם. וביצה של טריפה היא טריפה, וזה הקטע, עכשיו אני הייתי בונה את זה כך, הרב נחמיה טיילור, אם הוא יהיה, אז הוא ידבר על שחיטה וטריפות בהיבט הטכני, ומה שאתה אמרת לי, הרעיון שדיברנו עליו, שצער בעלי חיים, רולי, למה רבי שון במיוט? אין לו מיקרופון. אז צער בעלי חיים הוא אפשר לעקוף אותו, אפשר להתפשר איתו, אבל טריפות זה אי אפשר להתפשר, ואם יש קבוע בביצת טריפה, אז אתה יודע, זה בהלכות תערובות כל הביצים אסורות. הבעיה של הביצים היא טסט קייס, זה אומנם לא אכילת בשר, אבל היא מראה עד כמה שאנחנו מתעלמים או מעדיפים להתעלם ממה שקורה. אנשים חושבים שביצים זה כמו פולי סויה, אין שום בעיית קשות. אין בעיה של שמיטה ולא תרומות ולא מעשות ולא טבל, אבל יש בעיה חמורה של טריפות, ממש בעיה חמורה של טריפות. והייתי רוצה שתדבר על הנקודה הזאת אחרי הרב טיילור, ואני אנסה לדבר בסוף, לסגור את המעגל ולקשר, לדבר על כל המציאות החדשה הזאת של תיעוס בתעשיית עופות לבעלי חיים, האם הדבר הזה יכול ללכת יחד. אני רוצה להגדיר את ההרצאה שלי בסוף לגבי התורה היא תורת חיים, אבל השאלה איזה חיים? ואת האם באמת אני יכול לסמוך על רוב, שרוב אינם טריפות, ומה שהנחה, המסורת שהנחתה את עם ישראל בהמון שנים, שסתם בהמה ואופן בחזקת בריאות וקשירות, האם הדבר הזה רלוונטי לגבי תעשיית מזון? אולי בכלל המציאות החיים הזאת היא במהותה לא תורנית, וצריכים לגלגל את העניין לאחור. עכשיו, הדיאטנית בהתחלה, היא פשוט יש אילוצי זמן, רצינו שתהיה בסוף, לסיכום, אבל הדיאטנית גם אולי תסביר לנו את ההיבט של הקיימות, את ההשפעה על זיהום העולם, את ההשפעה על מה יש ב... מה אפשר להשיג באכילת, שהמזון של האדם יהיה מן הצומח לעומת מבעלי חיים. אז כמובן זה לא משכנע אנשים לאכול דווקא צמחים, אבל בכלל, כשאתה מדבר על התעשייה, על המינוף הגדול של התעשייה, אז השאלה באמת, אם יש הצדקה לכך שהכמות הגדולה של האוכל של אנשים יבוא מבשר ולא מצמחים. הנושא הסביבתי, אני חושב, הרב שבתאי הוא עניין בפני עצמו, היא יכולה אולי קצת להזכיר את זה במשפט, יש נתונים מוכרים יחסית, כמו שתעשיית הבשר פולטת יותר גזי חממה מכל התחבורה יחד, זה דוח של האום שבעצם סיכם את כל המפגעים הסביבתיים, גורם מספר אחד לקריטת ירות גשם, גורם מספר אחד להרס קרקע בעולם, יש כל מיני נתונים כאלה, זה... אתה רוצה שתזכיר את זה בכמה מילים ככה? אני רוצה תזכיר גם, יש כמה נקודות נוספות, יש אנטיביוטיקה שהיא סכנת נפשות. כן. אני עכשיו מדבר אפילו על סכנות מיידיות יותר לבני אדם, שנגרמות מהטיוס הזה. אפילו, אתה עכשיו מדבר על מעגל מאוד רחב של כדור הארץ. אני מדבר אפילו על מעגלים הרבה יותר קטנים ופשוטים ומוחשיים. כן. בסדר גמור. בסדר? ואז הרב ישון יוכל להתייחס גם לשיקולים האלה בתוך מה שהוא יגיד, ואני אנסה לקשור את הדברים יחד בסוף.
מנסה להציג גישה מאוזנת ולא לייצג את אנונימוס. תנסה להציג את דעתך, מה שאתה חושב ומרגיש בצורה, אני ככה אני מציע, כמה שאתה אותנטי. אז לכמה כמה הקרנות רונן הולך לעשות במשך היום? אני חושב שכרגע שתיים, אחת בהתחלה, בדרך כל בשר, במבוא, ואחת אחרי הפסקה בארוחת צהריים, אחרי, איך קוראים לו? אחרי לא, אחרי הפסיכולוגיה והחינוך. אוקיי, ובפסיכולוגיה השאלה אם אתה והחינוך יש לנו את הדיאטנית. השאלה אם אתה, אז את הדיאטנית תהיה פה, זה, הדיאטנית תהיה במקום רונן בר. לא, לא, בתוך הפסיכולוגיה וחינוך. כן. עכשיו, okay. אבל אני צריך את רונן בר לגבי המטילות לפני ההרצאות שלנו. אוקיי. ואז אני יכול לוותר על דגנית בן דוב על הפעם השנייה, כי היא כבר תגיד את מה שיש לה להגיד בהתחלה. כן. אגב, רונן, המטילות מכוסות על ידי חוק צער בעלי חיים גם כן? בטח. כל חיות המשק מכוסות על ידי החוק הכללי, אבל אין תקנות ספציפיות, וגם לגבי מטילות היו... 8, 9, 10 דיונים בערך בבת החינוך ועדיין אין תקנות, אבל כל חיות המשק מכוסות לפי חוק צער בעלי חיים, הדבר היחיד שלא מכוסה על ידי החוק זה עצם השחיטה. זה הדבר היחיד. אוקיי. בסדר? בסדר גמור. אז יש לי רק, רולי. כן. יש לי רק שאלה אחת, אם אתה רוצה, אז אני חושב שאפשר לוותר על דגנית בן דוב בפעם השנייה, לא יודע אם היא תוסיף לנו. ואז איזה דברים יש לנו? יש לנו את הרב אישון, אז יש לנו בשביל המושב של הצהריים, יש לנו את הרב אישון, את הרב רפפורט ואת הרב טיילור? אולי, נשמע היום אם הרב טיילור יהיה, אבל הסדר הוא לפי דעתי הרב אישון אחרי הרב טיילור, כי הרב טיילור יהיה טכני. אוקיי. הוא ידבר על הלכות טרפות, הוא כבר דור של כמה שוחטים, אתה יודע, יש שלשלת של שוחטים שרב טיילור מגיע אליה. אז הוא באמת יודע את הדברים האלה, וכשסיפרתי לו, כשעברתי איתו קצת על הדברים שיש באתר שלכם, זה היה מזועזע, לא היה לו שום מושג שהדבר הזה קיים. כלומר, הוא לא שוחט במשחטות, כן? הוא לא עובד במשחטות. לא, לא, הוא למד הלכות שחיטה, כי אביו היה שוחט, סבא שלו. זהו. אז תשאל את הרב אישון אם הוא מוכן, אם הוא מקבל את מה שאנחנו אומרים. הרב אישון, אתה יכול למטה לעבור עם האחבר על התחתית של המסך, יש לך, באמצע יש לך צ'אט, שאתה יכול לשלוח לנו הודעות טקסט. אם אתה לוחץ על זה, אז זה פותח לך מסך של הודעות. אבל אני צריך לעשות להפסיק את השאר, נכון? לא, לא צריך בשביל זה. אני לא רואה אותו. טוב, זה קצת כמו לעשות זום עם הלן קלר. טוב, נדבר עם הרב אישון טלפונית. טוב, רולי, אז אתה, גם אני איתו בקשר וגם אתה. כן. אנחנו צריכים לסגור את הדברים למחר. מחר יש לי יום שלג, אני מקווה, אז אני אהיה פנוי לדבר הזה. זה בטוח שמחר יש יום שלג? אני לא יודע, אני שומע שכל בתי הספר, התלמידים, הכריזו או שיהיה יום שלג או שהם חולים. זאת אומרת, הם לא יגיעו לבתי ספר מחר. אז אתה בטוח לא בא לבר אילן. מה? אז אתה בטוח לא בא לבר אילן. לא, אני כן צריך, כי מירי ביקשה נואשות שאני אתן את השיעור מחר, נראה מה שקורה, אני לא יודע. טוב. אבל אני לא אצא עם מי שיהיה כפור. רולי, אני צריך רק שתשלח לי את השעה של הדיאטנית, עד מאיזה שעה, עד איזה שעה, שאני המדויקת, שאני אבדי את השיעור. לא, אז תגיד לי אתה, מתי, מה החלון שלה? מה הכי מאוחר, נכון? אני מבין שרוצים אותה כמה שיותר מאוחר יחסית, כי היא עד אחת, היא אמרה היא עד אחת. בסביבות 12 וחצי. 12 וחצי עד מתי? עד אחת. או 12 וחצי או אחד. לא, זהו, היא אמרה לי עד אחת אני יכולה, היא אמרה לי עד אחת. בוא נשים אותה ב-12 ו-20. 12 ו-20 עד 12 ו-20. הנה, בוא, אתה רואה במקום רונן בר, אתה רואה את זה?
אז היא תהיה בחלון הזה. היא תהיה בחלון שמתחיל ב-12:20, ואז נשים אחריה את פרופסור קוסלובסקי ואת דני גוטנמאחר. רגע, אז היא 12:20, עד 12:50, כן? עד 10:01. עד 12:45. אוקיי, אני אשאל אותה, אני אשאל אותה לוודא, כי יכול להיות שהיא לא צריכה קצת יותר מוקדם אולי לצאת, אני לא יודע, אני אוודא איתה. אני אוודא איתה, כן. ותכתב אותי. ואם זה מה שיהיה, אז נוותר על ההפסקה, או מה, אנחנו נסדר את זה אחרת. נעשה את ההפסקה אחריה, ואז ניתן למני קוסלובסקי לדבר. טוב. בסדר גמור. בסדר גמור. אוקיי. בסדר, יופי. אז ממש תודה רבה. תודה לכולם. תודה, תודה לך. תודה לך.